שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בשימוש בקבוצות, חלוקה לקבוצות, כיצד מרצה בוחר באילו סוגי קבוצות להשתמש בקורס שלו, ונדגים את הפעילות עצמה בפורומים כשהם קבוצות דיון, בעבודה עם וויקי שהיא בנייה של תוצר משותף, ובבלוגים. ראשית נתחיל עם קבוצות דיון. אני נכנס לקבוצה דיון כלשהי בה אני מעוניין לעבוד בקבוצות. עדכון. כמרצה אני מחליט איזה סוג פעילות תהיה. ללא קבוצות זאת ברירת המחדל. קיימים שני מצבים. קבוצות נפרדות. קבוצות שלא רואות אחת את השנייה, כל אחת עובדת עם עצמה. חברי הקבוצה יכולים לראות, להגיב, לערוך רק פרסומים של אותם חברים בקבוצה. בקבוצות נראות, עדיין העבודה מתבצעת באופן קבוצתי, כל אחד עם חברי הקבוצה שלו, אך ניתן לראות פעילות אשר מתבצעת בקבוצות האחרות בלי להתערב בה. אני עובר למצב הזה, קבוצות נראות. שמור שינויים והצגתם. שימו לב, נוספה לנו אפשרות לבחור איזו פעילות של איזה קבוצה אנו מעוניינים לראות כמרצים. כסטודנטים, סטודנט אשר נמצא בקבוצה A תמיד יהיה בקבוצה A. בהנחה שהוא רוצה לראות פעילות אשר מתבצעת בקבוצת התלמידים של מפגש יום ראשון, יש עליו לעבור לקבוצות נראות יום ראשון. אין כאן דיונים, כך שלא ניתן לראות את החלוקה, אך כאשר יתווספו פה דיונים, לצידו של כל דיון יהיה רשום, מעבר לנושא הדיון ושם יוצר הדיון, יהיה רשום גם עמודה ובה יופיע הקבוצה אליה שייך הדיון. אני עובר כעת לקורס הראשי ובוחר בפעילות וויקי. בפעילות וויקי עובר למצב עדכון והגדרה של הוויקי. שימו לב, מעבר למצבי הקבוצות שהן נפרדות ונראות, ניתן לבחור וויקי לכל קבוצה. כל קבוצה תקבל וויקי משל עצמה, או וויקי לכל תלמיד. בשני המצבים הללו תופיע תיבת בחירה לכל תלמיד בכל קבוצה, כדי שיוכל לעבור ולצפות בפעילות אשר מתבצעת בקבוצות אחרות, כאשר אנחנו נמצאים במצב של קבוצות נראות. וויקי לכל קבוצה. שמור שינויים והצגתם. שימו לב, מצד שמאל מופיע לנו מנגנון בחירה של שם הקבוצה. לכל קבוצה יהיה אוסף דפי וויקי, יהיה תוצר משל עצמה. כעת אנחנו חוזרים לקורס ראשי ועוברים לבחון את פעילות הבלוג. באופן דומה, עדכון. ובחירה מתוך המצבים האפשריים, שיתופי, שהיא למעשה האפשרות לעבוד בקבוצות. אני בוחר בשיתופי, ובנוסף קבוצות נפרדות או נראות. שמור שינויים והצגתם. שימו לב, מופיע לנו פה תפריט הבחירה. כך אפשר לעבור מקבוצה לקבוצה כדי לראות, אני בוחר בכל המשתתפים,
ואפשרות שזמינה רק למרצה, קבוצות יכולות לראות רק את עצמם במצב של קבוצות נפרדות, או לראות פעילות בקבוצות אחרות בלי להגיב אליה כאשר נמצאים במצב של קבוצות נראות. אלו למעשה האפשרויות בשלושת הפעילויות, פורום, קבוצה דיון, בלוג וויקי, של עבודה בקבוצות, קבוצות נפרדות או קבוצות נראות. אפשרות נוספת מעניינת היא עבודה עם אוסף קבוצות, כאשר בוחרים למשל בפורום במצב עדכון לעבוד בהגדרה של אוסף קבוצות, ובוחרים בקבוצה בשם למשל מפגש מתקדמים, זוהי קבוצה אוסף קבוצות שיצרנו מראש, ניתן לאפשר זמינות רק למשתתפי חברי הקבוצה מפגש מתקדמים. כן? בעזרת סימן זה. שמור את השינויים וחזרה לקורס. שימו לב. לצידה של קבוצת הדיון, לצידו של הפורום, מתווספת הנחיה אשר זמינה רק למרצים. סטודנטים אינם רואים את התוספת הזו, אשר מדגישה את המצב של אוסף הקבוצות בו מצוי הפורום, בו מצויה הפעילות. פעילות זאת כרגע זמינה בלבד ונגישה רק לחברי מפגש מתקדמים. שאר הסטודנטים, שאר התלמידים מקבוצות אחרות אינם רואים את הפעילות, היא לא מופיעה ברצף הפעילויות של הקורס. זה היה השימוש בקבוצות והגדרה מיוחדת של אוסף קבוצות בפעילויות השונות. בברכה ובהצלחה.